לא. שירית קטעת טבע לעשות, היא יצא לה קולות כמו שהיא רגילה לעשות. תשומת? כן. לא! תשיו, תראי אותה. עזבי אותה. מסכנה, היא לא פצועה מאוד נראית. לא, היא לא נראית פצועה. איפה התולה? לא ידעתי שזיקיות עושות כזה רעש. יאללה, צריך לתת לה לטפס על עץ או משהו. תיקח אותה ונצלם לך מחליפת צבעים. לא. לא. די.